אהלן, אני עדי צרפתי מתל אביב, בת 31. אני לומדת משחק כבר שנתיים, השתתפתי בכמה פרסומות, כמה סרטי סטודנטים. אז החוויה הראשונה שלי עם תה. אני חושבת שמאז שאני זוכרת את עצמי הייתי שותה תה. העניין הוא שזה תמיד היה בקונוטציה שלילית. זאת אומרת שכל פעם כשהייתי חולה אז אמא שלי הייתה מביאה לי לשתות תה, אז זה לא היה כל כך טעים. אבל בשנתיים האחרונות הטעם שלי קצת השתנה, ואני שותה כל יום כוס תה. העניין הוא שאני שותה רק תה רגיל, אוקיי? רגיל של ויסוצקי עם נאנה ועם 4 כפות סוכר. זה קצת מוזר, אני יודעת, אבל ככה אני שותה. לא קמומיל, לא לימוניזה או לבנד, לא יודעת, שום דבר. רגיל. וזהו. אם צריך עוד משהו, אז אני כאן.